לעצור את זה. לא צריך לעצור את זה. השיר לא רק כאילו, אני גם בצילומים של הקליפ נורא זרם לי הקוריאוגרפיה עצמה עם השיר, ושיר סקסי כזה, הוא נורא כיפי כזה, יש בו קצת קטעים סקסיים, וככה פגשתי את אלון, הוא הביא אותי לקוריאוגרפית, והיה לנו ערב נחמד בעצם. מה שאני עושה, אני מדגמן על הגבול בין גבר לאישה. בעצם אני מצטלם גם בבגדים של נשים, בבגדים של גברים. בקליפ ספציפית ראיתם שעשו אותי באישה, שבמהלך הקליפ מתברר שזה בעצם לא מה שחושבים בהתחלה. והיו את הסצנות של הריקוד, והיו את הסצנות במיטה עם המזמוזים וה... אז מן הסתם כאילו היה נורא מצחיק, זה היה, אתה יודע, הסצנות של אינטימיות ונשיקות ודברים כאלה, בדרך כלל נורא מביך לעשות, אבל זה נורא, כאילו זרם, היה בכיף כזה, כאילו, אתה יודע, נכנסים למיטה, מה כבר... מצלמות, עוד אנשים שמסתכלים, במאי שאומר מה לעשות, זה שונה מלהיכנס למיטה לבד באינטימיות. היה בסדר, אבל לדברים האלה אני כבר רגיל, אני כאילו מול המצלמה, אני חוץ מקשר מראיינים אותי, כמו שכבר אמרתי לך. מה שאני נזכר, מה שאני גומר, גומר, אז תלחץ לי על הכפתור, כן, תלחץ לי על הכפתור, תלחץ לי על הכפתור.